ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו ביוטיוב, באתר וגם בטוויטר עכשיו. חוץ מזה יש לכם פה קבוצת וואטסאפ מצוינת, מומלצת, תקבלו את כל החומרים שלנו לפני כולם. שלום לרב חגי לונדין, ראש ישיבת ההסדר בחולון. שלום וברכה. טוב, הרב, שוב אנחנו, אתה יודע, בעיצומם של ימים קשים, לא פשוטים. אני אגיד לך מה מטריד אותי, והייתי שמח לשמוע ממך. גם כשאנחנו מדברים על הידברות, נראה ברגעים לא מעטים שאין בכלל קשב. זאת אומרת, יש רגעים שאתה אומר, בוא נשמע, אנשים בכלל, אנחנו לא משדרים, אתה לא שומע מה אני מדבר בכלל. ולא יודע, אתה יודע, גם עכשיו במפגש רבנים זה היה ממש יפה, אבל זה לא יודע כמה זה מייצג. זאת אומרת, אולי במפגש הזה האמת התחדד כמה פערים הם מטורפים, שם טיפה היה קשב, אבל רוב האנשים פשוט בפחד שהוא כבר לא רציונלי, ככה זה נראה. כן, אני מסכים לחלוטין. אני חושב שכל הניסיונות האלה להידברות, להקשבה, הם לא מצליחים, אבל צריך להגיד זה בצורה בוטה. זה לא בגלל, כמו שאוהבים להגיד, ששני הצדדים לא מקשיבים. יש פה רק צד אחד, אני כל הזמן צריך להציג את הדברים. יש פה צד אחד, מיעוט, שהחליט לשבור את הכלים ולהשתלט. כן, כנגד הרוב בצורה לא דמוקרטית, ואין פה אפילו להכביר מילים על כל הקווים האדומים שנחצו פה על ימין ועל שמאל, והניסיונות ההקשבה הם פשוט, אין שם שום, מהצד השני אין עניין באמת להקשיב, יש שם כוונות אחרות. אני חושב שצריך להסתכל על הדברים כמו תמיד בפרספקטיבה שלהם. החשש הגדול שאנשים מפחדים שנגיע פה להתנגשות של מלחמת אזרחים וטנקים ברחובות, זה לא יקרה. זה לא יקרה מהסיבה הפשוטה שבמדינת ישראל, זה צריך להבין את זה לא רק מהצד העמוק, הפנימי של מה שאנחנו קוראים נשמת ישראל, אחדות ישראל, מהצד האזרחי הפשוט. מדינת ישראל זה 8 מיליון יהודים שחיים באזור גיאוגרפי צפוף, שקשורים אחד לשני בקשרי דם ומשפחה ושכנות, לא תיתכן מלחמת אזרחים. מלחמות אזרחים בהיסטוריה היו במקומות כמו מלחמת הצפון והדרום בארצות הברית, שהיו זה שתי ישויות אוטונומיות, שהיו רחוקות אחת מהשנייה, וכל אחת ניהלה את החיים בפני עצמה, וממילא נוצרה איזו התנגשות בשלב, או מלחמת האזרחים בסוריה, שזה קבוצות אתניות שונות. כאן מה יקרה? מה אנשים חושבים? שחיל האוויר יפציץ את העיר חולון כי יש שם מצביעי ליכוד? זה לא יקרה הדברים האלה. מה שהולך להיות להערכה שלי... רגע, ורק ברשותך הרב, אתה אומר, וגם מלחמות אחים ההיסטוריות שלנו הם בגלל השבטים, זה מה שאתה מתכוון? בדיוק, זה היה תקופה אחרת שהיו שבטים, גם אפילו ברמה הטכנולוגית, מי שיהודי שגר בגליל, לא היה לו מגע עם יהודי שגר בנגב, זה התנהלו בצורה נפרדת. מדינה מודרנית שעל גבי גם הלאום היהודי שהוא לאום מגובש גנטי וכולי, לא, אין תקדים למלחמת אזרחים באופן מעניין. הזה ושהיו גם דברים כאלה מאז שהיה קום המדינה, גם על טלנה דברים כאלה, נוגעים, היה חשש למלחמת אזרחים, זה לא באמת היה מלחמת אזרחים ברמות של מדינה מתפלגת לשתי מדינות, וגם זאת היה בהתחלה, אלא באמת, לא עלינו, מקרים של התנגשויות בין קבוצות שונות של יהודים, אבל החשש שאנחנו הולכים פה לקראת קריסה של מדינת ישראל, זה חשש מופרך ומוגזם, שאנשים עם כוונות מסוימות מאוד רוצים שנאמין בזה, כדי שכמובן הדברים... שהצד שלנו יוותר, זה לא המציאות הנוכחית. רגע, אבל לאיפה בכל זאת זה יכול להגיע? זאת אומרת, בסוף, אוקיי, נגיד שכמו שהרב אומר, לא יהיו פה מלחמת אזרחים, ואפילו כשאנחנו מדברים על ישראל ראשונה והשנייה, אתה אומר, בסוף המשפחות שלנו כולנו נמצאות, אני לא יודע, אני שומע, הלוואי ובאמת זה זאת המציאות, אבל נגיד שאוקיי, אבל בכל זאת הווליום פה גדל, אין חשש שבכל זאת יש פה איזה תסריט מסוכן? ודאי שיש תרסי סוכן, כבר מה שקורה עכשיו זה לא טוב, תראי אנחנו, גם מה שקורה עכשיו ודאי זה מציאות שהיא לא טובה, אבל אני אומר, התסריט ההגיוני שהולך להיות, שבאיזושהי צורה תהיה פה סוג של פשרה, זו או אחרת, לא יודע, פשרה מוסכמת, לא מוסכמת, הימין יעשה את מה שהוא עושה עם ריכוחים, או שבסוף היא כן ישבו באופן מסודר ויגיעו למשהו מוסדר,
התמונה הכללית היא לא תשתנה, ואני חושב שזה צריך להבין, יצא לי פה ושם לדבר עם דמויות מהמחנה שעכשיו מאיים שהוא יפרק את המדינה, אני אומר להם, תראו, בוא נגיד לשיטתכם מה שנקרא, בוא נגיד שתצליחו עכשיו לעצור את הרפורמה, אני לא שולל גם תסריט מהסוג הזה, כל דבר נגיע למסקנה, המחנה הימי יגיע למסקנה שזה היה מוקדם מדי, ואי אפשר להעביר את הרפורמה ולוותר, אתה יודע מה, בוא נלך אפילו תסריט יותר, נגיד שגם מתגלגל פה איזה משבר חוקתי שהולך ומביא להפלת הממשלה ולבחירות חדשות. אני אמרתי לו, ומה אתה חושב שיקרה אז? בסופו של דבר, יש נתון שהוא בלתי נמנע. הדמוגרפיה במדינת ישראל היא שהציבור הלאומי והמסורתי הולך וגדל. אז תבין, הרפורמה לא תהיה בצורתה הנוכחית עכשיו, עוד 10 שנים היא תבוא בצורה אחרת. תבין, יש כאן איזשהו מניע שצריך להבין שהוא בלתי נמנע, תהליך שהמציאות מתקדמת אליה. החוכמה לעשות את זה באמת בצורה הטובה ביותר, הנכונה ביותר, אני אישית גם חושב שבתוך הטענות שמעלים באמת המתנגדים, והציבור שמגיש שעכשיו הוא נדחק מעמדת הכוח שלו, יש שם נקודות אמת שצריך לראות באמת איך עושים את זה בצורה הטובה ביותר. כמו מה מעניין? למשל, אני חושב הטענה המרכזית שהיא אמיתית, שהם טוענים, תקשיב, אתם עכשיו רוצים שהציבור הלאומי, המסורתי, הדתי, החרדי, יתפוס את הנהגת המדינה בכל המובנים. הם עדיין, הוא אומר, המציאות עדיין לא כזו, כי עולם ההייטק והטייסים והטכנולוגיה והכלכלה, הרבה מוקדי כוח, הם נמצאים עדיין בצדק, לא בגלל שהם גנבו את זה. הם הוקמו על ידי תשתית אליטה מסוימת, שעדיין, אנחנו, אין לנו עדיין את הכוחות להחליף באופן מלא אותם, ויש כאן תהליכים שלדעתי ייקחו 10 שנים, עד שהמציאות תשתנה באופן מהותי, ולא רק עכשיו באופן פוליטי. צריך להבין, כוח פוליטי זה לא אומר אוטומטית שכל מוקדי הכוח עכשיו משתנים. יש פה אנשים שבאמת הקימו את המדינה. ברור, אבל בסוף אנחנו מתנגזים פה לאיזושהי החלטה שאנחנו, אתה יודע, זה נכון שבשורש, בשורש כל האירוע הזה הוא, המאבק הוא על מי ישלוט. זה ברור. אבל בסוף אנחנו מתנגזים פה, יש פה בחירות. אחרי כל זה שיש מוקדי כוח, יש הכרעה, זאת אומרת, אז איך אפשר להציע לנהל את האירוע הזה, אם לא על ידי בחירות וקבלות הכרעה. ובסוף רגע, אני גם צריך להתכנס גם לאירוע הקונקרטי שהוא, בסך הכל, מה זה בסך הכל? הוא רפורמה משפטית מאוד קונקרטית, שבסופו של דבר, בעיניים הפשוטות, נשמעת הכי מוצדקת, במובן הזה שהיא רוצה בסך הכל להחזיר את הכוח שנלקח מהריבון. אתה צודק. אז איפה מקום לפשרה במקום הזה? זאת אומרת, תמיד, כשאתה אומר, אני אשאל את זה אחרת, כן? כשאתה אומר, הייטקיסטים, אני מבין שיש לכם כוח, ואתה שם בצד את צורך העניין, או גורם לזה שחס ושלום, אני סליחה שאני אומר, כן, שהבחירות התבטלו, החלטת העם תתבטל, אז אתה בעצם אומר, אנחנו, האמירה היא, הייטקיסטים, יש לכם, בגלל שכם כסף, אתם נחשבים יותר. זה דבר שהוא מייצר פה תסכול מאוד גדול. זה מייצר תסכול, אבל צריך להבין שיש גם מושג של מוקדי כוח איכותיים שצריך להתחשב בהם. לא צורך העניין, אם אני נותן את הדוגמה הזו של הצבא. תקשיבו, אתם רוצים להוביל מדינת ישראל, אתם אומרים רוב המדינה היא עכשיו הצביעה שהיא רוצה משהו מסוים, אבל אומרים, אנחנו אליטה משרתת, שנמצאת עכשיו ודורשים מאיתנו להקריב את חיינו למען משהו מסוים, אז יש לנו גם סי, מה שנקרא, יש לנו גם את המקום שאנחנו דורשים שהקול שלנו יישמע. איך עכשיו מנקזים את זה בדיוק עכשיו לרמת הרזולוציה של הרפורמה המשפטית, אני לא יודע. אבל צריך להבין שהחזון האימים שהקבוצת השמאל רואה במה שהולך להיות במדינה, הוא פשוט לא נכון. הם רואים בדמיון שלהם, כן, המודל שכל זה חוזרים עליו, זה סיפורה של שפחה, כן, יש להם בראש את הסדרה הזו שהולך להיות פה איזה דיקטטורה דתית שהולכת פה לדכא, זה לא מה שאנחנו בכלל רוצים, זה לא היהדות, צריך להסביר את הדבר הזה. אנחנו צריכים פה להסביר שאנחנו מדברים כאן על משהו שהוא בהרבה יותר מסתדר, כן. גם עם הערכים של אותה קבוצה שעכשיו מפחדת, ועכשיו ברמה הטכנית, איפה עובר הגבול שאתם יכולים גם, איך אומרים, למרות שהיה פה בחירות, עדיין שהחששות שלכם לא ניתן להם את המקום המוצדק שלהם, אז זה נושא שאני אומר, צריך לרדת לפרטים, יש פה על מה לדבר. אני רוצה להחזיר איתך, ברשותך הרב, אני רוצה לחזור איתך רגע למקום, היה לי מאוד קשה לשמוע את זה, אני צריך לברר את זה איתך.
כשאתה אומר, תשמעו, אנחנו אליטה משרתת, אנחנו משרתים בצבא וכו', ולכן אנחנו רוצים שקולנו יישמע. זאת אומרת, זה מבחינתי אירוע שאיך אפשר לנהל אותו? מה זאת אומרת? כאילו, אם עכשיו קבוצה של טייסים, מה זאת אומרת, מדינה דמוקרטית, בסופו של דבר, הפתק של טייס הוא כמו הפתק של מסעודה, וככה אנחנו מנהלים. אין דרך אחרת לנהל את זה. זאת אומרת, מה, בגלל שעכשיו משהו לא מוצא חן בעיני מישהו, אז הוא יתאגד ויגיד, חבר'ה, אני משרת, ולכן, אני אומר, זה הדברים שהיו נשמעים מהרב, אז אני אשמח לנסות. לא, אז מאה אחוז, טוב שאתה מדייק, אם הובנתי לא נכון, אין פה שום שאלה, ברור שזה לא שעכשיו עם אנשים, הם נמצאים במוקדי כוח, אז הם יכולים לצאת נגד העם, לא לזה התכוונתי. לבין לבוא ולהגיד שאנשים שנמצאים במוקדי כוח וכולי, יש בוודאי התחשבות בפחדים ובמקום שהם מייצגים. שוב, אנשים שמסרו את הנפש למען עם ישראל, שבונים גם כיום, מחזיקים את הכלכלה וכולי, אנחנו לא עכשיו בועטים בהם ואומרים, טוב, לכו לעזאזל, כן? לא, זה לא המשפט והתור. ברור שלא, אני לא חושב שיש מישהו שנמצא במקום הזה. אנחנו שומעים בוודאי שהכרעה בסופו של דבר תהיה הכרעתם, וזה גם מה שיקרה, לדעתי אגב, כל הקבוצות האלה שמאיימים, הם לא באמת הולכים אף אחד פה לשבור את הכלים באופן מעשי, עד עכשיו זה ברמת האיומים, לצערי הרב אני חושש שעוד מעט שייכנס פה רמדאן ויהיה פה שוב אימות בינינו מבין הערבים, אז לצערי זה הולך להיות מצב ביטחוני לא פשוט, ואז אני בטוח שאנחנו נראה שכל הדמויות האלה שהצירו פה, שהם לא ישרתו במילואים, אנחנו נראה אותם מתייצבים ומשרתים את עם ישראל ומדינת ישראל, כמו שיהודים, ברוך השם, וישראלים גאים עושים במדינה שלנו. אני רק בא לומר שאנחנו צריכים פה לא לרמוס אף ציבור, בוודאי לא ציבור, שכאמור הוא חלק מהותי ומוביל במדינת ישראל. אבל איפה הרב רואה שאנחנו רומסים את הציבור הזה? זאת אומרת, אני באמת מנסה להבין איפה אנחנו רומסים. יש להם פחדים, תבין. לא, יוסף, יש להם פחדים. והפחדים האלה, תבין, זה משהו, כמו שאתה אומר, לא רציונלי, אבל זה המציאות, זה הנתון. אבל זה בדיוק מה ששאלתי בהתחלה, רב, הפחדים האלה נשמעים, כשאתה פותח, כשבן אדם אומר, תראו, סיפורה של שבחה, והוא משליך את זה ליהדות, אין איך להתמודד עם זה, זה הרי לא האירוע. אז זאת אומרת, איך אני יכול לרפא פחד שהוא אין לו שום, זאת אומרת, אנחנו לא פסיכולוגים בסוף, תמיד זה לא... אנחנו כן פסיכולוגים, אנחנו יכולים להסביר, ובסופו של דבר השטח בטווח ארוך, הוא יראה את מה שאנחנו רוצים. הנה, מציב זה לדעתי מה שיקרה פה. אבל כמו שמעתי, הרפורמה ברמה הטכנית תעבור באופן זה או אחר, פשרה, לא פשרה וכו', ולטווח ארוך שהציבור יראה שהשד לא נורא כל כך. יראו שמה שקרה פה זה בסך הכל ניהול תקיד של מדינה, שברוך השם הכוחות הלאומיים והמסורתיים, הם עושים את זה באופן הנכון. אז קודם כל העסק יירגע. אני רק, כל מה שאני מנסה להדגיש פה, זה שהדברים צריכים לעשות עם כל הנחישות שבהם, כמו שהסיסמה שהייתה בזמן הגירוש בגוש קטיף, בנחישות וברגישות. אז גם פה, בנחישות וברגישות, לא לוותר, אני למשל לא משתתף בכל הניסיונות ההידברות, כי כפי שאמרנו, אני לא חושב, זה מתפרש בצד השני כחולשה, צריך להמשיך את הדברים. זה מעניין, אתה אומר שאחרי כל מה שעכשיו אתה אמרת, אתה אומר שאתה לא משתתף בניסיונות הידברות, כי אתה מבין שזה מתפרש כחולשה, זה מעניין. הידברות, לצערי, ההידברות שהיום מבקשים, זה בעצם סוג של הכרה של אתם לא בסדר. לא. אני אומר, אנחנו רוצים להביא משהו מסוים, אני חושב שהוא צודק, אני חושב שהוא אמיתי, רוב העם איתנו, ואני מוכן להסביר מה אנחנו עושים, וכאמור, חלק מההסבר זה להתחשב ולהדביר את החששות שלכם, זה לא מה שאתם רוצים, אבל לא בעמדה כזו של, בבקשה, תגידו תודה שאנחנו עושים, ייצור, הם לא עושים טובה לאף אחד, זה הכרעת העם, ושם אנחנו, בעזרת השם, נגיע. הדבר הזה יקרה. תבין, וזה אני חושב שחשוב לזכור בימים הללו. הדבר הזה יקרה, ואחרי שזה יקרה, אנחנו נראה שבאמת השד לא כזה גדול ממה שעושים אותו עכשיו.